מה שמדהים פה זה שכאן עשינו את הגינה היפה הזאת פה שתלויה על גבי המעקה, ופה גם עשינו את הגינה התלויה פה על גבי המעקה, מה שאנחנו רואים פה, ועוד גינה עשינו בבניין הזה למעלה על אחד הקירות, לא נצליח לתפוס את זה. שלוש מרפסות בבניין אחד. טוב, לאט לאט, פרה פרה כמו שאומרים.